כותב לי מאור מחיפה. אורן שלום, יש לי אתר שפונה למגזר הקמעונאי, סוגריים בעלי חנויות וגם ללקוחות פרטיים. אני משתדל לשמור על רמת מחירים סבירה, לתת שירות מעולה ללקוחות, מקפיד על דיבור, סרטונים, פרסום בפייסבוק, ועדיין לא מייצר מספיק מחירות. מה עושים? אהלן מאור, השאלה שאתה מעלה היא שאלה מאוד מוכרת, שאלה נפוצה. בעלי עסקים שמחזיקים אתר שהוא גם וגם. גם אתר תדמיתי וגם אתר מחירתי. פונים גם לקהל יעד קמעונאי וגם ללקוחות פרטיים. במסחר אינטרנטי, מי שמנסה למכור לכולם ולדבר עם כולם על הכל, בסוף לא מוכר לאף אחד. חשוב מאוד לשמור על מיקוד. אתה צריך להפריד בין קהל קמעונאי לבין קהל שהוא קהל פרטי. אני ממליץ לך אפילו, אם אפשר, לנהל שני אתרים נפרדים, או אפילו הסאב-דומיין שונה, כדי ליצור בידול מוחלט. תתייחס לזה כמו השקעה בעוד דלפק או עוד מחלקה אצלך בעסק, עם קידום משלה, עם תקציב משלה. ככה גם תוכל לדעת מה עובד יותר טוב, איזה מחלקה יותר חזקה. ההפרדה הזאת היא הכרחית, במיוחד כשמדובר במסחר אינטרנטי. שיהיה בהצלחה. ממש לפני שאנחנו נפרדים, רציתי להזכיר לכם, אם עדיין לא נרשמתם, לקבל את המדריך שלי, המדריך לגיוס לקוחות שלב אחרי שלב. מדובר בקובץ PDF שמכיל 18 עמודים. זה ממש חוברת עבודה שהיא מכילה 3 מטלות מאוד מאוד פשוטות, שבעצם מלמדות אתכם איך ליצור תקציב פרסום רווחי. אתם יכולים להירשם בקישור שמופיע כרגע, כאן בתחתית הסרטון. וזהו, אנחנו נתראה בתוכניות הבאות. ביי בינתיים.